ספר התניא. אנחנו בפרק ו' בשיעור מספר 2. למדנו את החלק הראשון של הפרק, כשבו הוא מספר לנו על קליפת נוגה שהיא האמצעי בין הנפש השכלית לקליפות הטמאות. יש בצד של טומאה, וגם בטומאה יש שיעור ספירות שמתבטאים בקיטרין דמסעבותה. מה זה קיטרין דמסעבותה? זה כתרים של טומאה. מדוע גורם להם כתרים? כתר, כל אחד עומד בפני עצמו, אז הוא נחשב לכתר, לכדבר עצמאי. זה מראה על כוחות הפירוד בתוך הטומאה. וגם אפשר לומר שהם קיטרין דמסעבותה, במקום 10 ספירות, אז יש 10, כמו 10 כתרים. על 10 ספירות הללו, 10 כתרים הללו של הטומאה, יש לבושים. כמו שראינו שבקדושה יש לבושים של מחשבה, דיבור ומעשה, כך גם בלי קיטרין דמסעבותה, יש ג' לבושים של מחשבה, דיבור ומעשה. כאשר הם פועלים במסגרת הטומאה, לבושים לסתרה אחר, אז כל פעולה בהם הופכת להיות תשורה בה מתגלה הסתרה אחר. כי הרי לבוש יש לו תפקיד לחסות, אבל על ידי זה גם לגלות. כמו שמנורה מלבישה את האור, את כוח החשמל, אז הכוח הזה הוא גם בצורה הזאת היא מגלה. אותו כוח, אם הוא מתלבש במזגן, אז הוא מתגלה כמקרר, הוא מתלבש בתנור, הוא מגלה כמחמם. שהלבוש נותן את הדרך שבה מתבטאת אותה הערה. אותו דבר, הלבוש בתומה גורם לכך שכל דיבור, מחשבה, מעשה, בדרך של קיטרין דמסעבותה, גורמת לכך שיהיה ביטוי ולבוש לאותו קיטרין דמסעבות. והגענו ל... ואין הם כל המעשים אשר נעשים תחת השמש. אז נקרא. ואין הם כל המעשים אשר נעשים תחת השמש. ופה צריך לראות שיש פה שני דרכים ללמוד את הדברים הללו. או בצורה יותר פנימית ועמוקה, או בצורה קצת יותר רדודה, אבל היא גם אמיתית ונכונה. הצורה האמיתית, היותר עמוקה, אומרת שעצם היותם נעשים תחת השמש ולא מעליה, דהיינו, לא ממדרגת הבינה, אלא ממדרגת המלכות. הם שייכים לסתרה אחר. די. אז עיר אנפין, שהוא נקרא שמיים, אם עושים מתחתיו, אז המלכות היא צד הבריאה, כשהיא פועלת בלי הקשר אל הבורא, שהוא הבינה, שהוא צד הבורא שבנברא. אז כל מה שעושים שם זה טומאה. בהמשך נראה שכל הצד הגוי, כמו שאומר בבית שער הכוונות בעוד פי ה', כל צד הגוי נעשה ממלכות שלא התקללה בבינה. ולכן הם שייכים לסתרה אחר. אפשר ללמוד את זה יותר פשוט, גם אמיתי. שכל מה שנעשה בעולם הזה, שזה נקרא תחת השמש, אם אין בהם יסוד אלוקי, הם שייכים לסתרה אחר. וזה נקרא המעשים שנעשים תחת השמש, דהיינו דרך מה שמאיר באותה מדרגה. אם משהו מאיר באותה מדרגה,
ואני לא יכול לעלות למעלה, למקור ההערה, דהיינו לאבי ההערה, ואני רוצה רק את האור שמופיע באותו מקום, אני רוצה רק את אור הגוף שם, ואור הגוף לא די בו. הגוף הוא תחת השמש. מעל השמש צריך לעלות לתודעה יותר גבוהה. ולכן כל מי שמקבל רק מהגוף, הוא מקבל בתוך הדעת. וכל מה שנעשה בתוך הדעת, אם הוא לא במידת עליונה, הוא שטרחה. רק הנשמה היא מעל השמש, מעל הדעת. ורק כשפועלים מעל הדעת, אפשר לצאת מטבע הדעת, שטבע הדעת זה סטרחה. היוונים מבקשים מאיתנו שלא נקבל על עצמנו מצוות אמונה. מעל הדעת היא בחינת אמונה. כל מה שאדם עושה ללא אמונה, זה סטרחה. אומר, אבל יש לי שכל ברור. הנה, תראה, אני אומר א', ב', ג', יוצא ד'. אני פועל בעולם הזה, ויש לי הרבה מאוד כוחות. מאשר הכל, כל מה שקורה, רק ממהלכות ולא מבינה, רק בעולם הזה ולא עם העולם הבא, רק בתוך הדעת ולא למעלה מהדעת, רק מצד גוף ולא מצד הנשמה, רק מטעם מדע ולא מטעם אמונה, כל זה נקרא תחת השמש, והכל הוא הבל ורעות רוח. מה זה הבל ורעות רוח? הבל זה עוד אור חוזה, עוד חיית האור. ובעולם הרגיל זה נקרא סתמיות, בלי אור. דיינו תחיית האור, זה נקרא, ההבל נקרא סתם. וזה ראות ורוח, כי זה שבירת העולם הרוחני. הרוח היא באה מעל הגוף. הרוחניות, כמו שנותן משל יפה בעל הסולם, זה כמו שלקחת הרוח בתוך החדר, ואותו אוויר זז. אם תעמוד מול מעברר, לא תוכל להכחיש שיש פה מציאות שונה מאשר האוויר עומד. אבל חומר לא יתמסף. זה רק התנועה של אותו חומר. התנועה של החומר נקראת רוח. זה משל הרוחניות. אי אפשר להכחיש אותה. מרגישים שהיא קיימת, רק לא רואים אותה. אפשר לחוש אותה. אדם יכול לחוש שיש משהו מעבר לגוף. שהוא אוהב, שונא, דואג, מדמיין את העבר, מסתכל על העתיד. כוחות הנפש בדי בקלות יכולים להפגיש את האדם עם העובדה שיש משהו מעבר לעולם הזה. אפשר כל מיני תירוצים, אפשר להגיד גם על הרוח כל מיני תירוצים, אבל כעובדה, הרוח היא אותו דבר שהוא מעבר לגוף. וברגע שפועלים רק מתחת לשמש, אז זה נקרא רעות רוח, שבירת אותה רוחניות של האדם. ביאת מקום גשמי, כמו שכתוב בזוהר בשלח, שתבירו דרוחה, שבירת הרוח. וזה נקרא רע. ורע, שזה נקרא רעות רוח, שער בחורו של יהודה היה רע בעיני השם. ומהו אותו רע? רע זה ששופך זרוע לארץ. דהיינו את כוח חיותו נותן לארציות. פירושו, צד אחר, סליחה, תביאו דבר, וכן כל הדיבורים וכל המחשבות, אפשר לומר גם כל המעשים, כי הרי אמרנו שהדיבורים והמחשבות, ואפשר לומר גם המעשים, הם לבושים. אז כל הלבושים האלה, כל הביטוי דרך דיבור ומחשבה, אשר לא להשם המה ולרצונו ולעבודתו,
שזהו פירושו, פירוש לשון סיטרא אחרא, פירושו צד אחר שאינו עושה קדושה, שאינו צד הקדושה. אז הוא אומר, תראה יהודי יקר, אתה מדבר על משהו שלא קשור להשם, זה הצד האחר. אחר, מה זה אחר? אחר מהשם. שהיא, צד האחר מהשם, מהבורא, זה הבריאה. דהיינו, הצד של הרצון נברא ולא רצון הבורא. זה נקרא סתרא אחרא. מה רב הבריאה? לא רב הבריאה. אבל צריכים לדעת שהיא פרט בתוך הכלל שנקרא השם יתברך. היא שליחה של השם יתברך. היא באה לבטא את רצון השם. זה כמו שליח שבוגד באדונו. זה נקרא סתרא אחרא. כמו שנתת מכתב או חבילה לחברך, שיהיה שליח עבורך להעביר את זה למישהו אחר. ובמקום שהוא יעשה את העבודה של השליח, הוא לוקח את החבילה לעצמו. אפשר לקדש אישה בשליחות. כלומר שנתת לחברך את השליחות לקדש אישה עבורך, והוא הולך ומקדש אותה לעצמו. כמה הבגידה היא גדולה, שזה נקרא בגד. בגד בלי אלופו של עולם. שזאת נקראת בגידה. הסתרא אחרא היא צד של בגידה. בקדוש ברוך הוא. לכן, סתרא אחרא פירושו שאין שם צד של... אין שם צד של קדושה. אין שם צד של הקדוש ברוך הוא. זה הפירוש של סתרא אחרא. לכן, בן אדם מדבר. ולכאורה, אמר דברים יפים. אבל אין את צד הקדוש ברוך הוא שם. פירושו צד האחר, שאינו צד הקדושה. וצד הקדושה אינו, אלא השראה והמשכה בקדושתו של הקדוש ברוך הוא. מהי קדושת הקדוש ברוך הוא? היא הקדושה האינסופית. הקשר אליה, לקדושה האינסופית, נותנת אינסופיות, נצח. בעוד שכל מה שנובע מהבריאה ללא קשר לבורא, היא הסופיות. היא המתבטאת בסתרא אחרא. היא נקראת חולי, ולה צריך רפואה. שהעולם חולה, חלל הכוונה, יצא לבחינת חלל, והוא צריך רפואה, דהיינו רש פי. זה הגימטריה של האותיות הסופיות, מנצפח. ממנו צדיק פי חף סופית. והאותיות הסופיות מראות על סוף המדרגה. צריכים לקשור אותם למשהו שהוא אינסופי. מהי האינסופיות? אינסופיות זה רק הבורא יתברך. לכן, כל מה שמחוץ לקשר עם הבורא, לא מאפשר את האינסופיות הזאת. לכן צד הקדושה אינו אלא השראה והמשכה מקדושתו של הקדוש ברוך הוא. ואין הקדוש ברוך הוא שורה אלא על דבר שבטל אצלו יתברך. עוד פעם, ואין הקדוש ברוך הוא שורה אלא על דבר שבטל אצלו יתברך. דהיינו, שמתבטל כלפי הקדוש ברוך הוא. ופה צריך לראות, יש פה מושג חשוב. הבורא קיים ללא צורך הבריאה. שלמותו היא בלתי תלויה. הנברא, הן קיומו והן שלמותו, תלויים בהתבטלותו לבורא יתברך. הבורא הוא כלל, והבריאה היא פרט. כל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. לכן הוא אומר, אין הקדוש ברוך הוא שורה אלא על דבר שבטל אצלו יתברך. אתה לא מתבטל כלפי הבורא,
ואתה רוצה בית רשויות, אתה לא, השעת הקדוש ברוך הוא לא תהיה עליך. היא לא תהיה על דבר שלא בטל בפני הקדוש ברוך הוא. אין בית רשויות. גם הרשות של הדבר עצמו, וגם הקדוש ברוך הוא. לכן אם עולה לך מחשבה פשוטה, אני יושב פה על הכיסא, שואל אותך, דבר שם הולד, מה זה קשור לקדוש ברוך הוא עכשיו? קשור. אני רוצה לקשור את נעליי. נו, ואיך זה קשור לקדוש ברוך הוא? אם זה לא קשור לקדוש ברוך הוא, זה סתרה אחת. הוא אומר, אני מצחצח את השיניים. אמר לו, זה קשור לקדוש ברוך הוא? אמר לו, לא, זה סתרה אחת. אני הלכתי לישון, הייתי מאוד מאוד עייף. למה ישנת? כי הייתי עייף. זה קשור לקדוש ברוך הוא? לא, סתרה אחת. ככה הוא אומר, תשימו לב. כל דבר שלא קשור לקדוש ברוך הוא, סתרה אחת. אבל נמצא את זה סתם. נכון, זה הסתם הזה, זה נקרא הבל ורעות רוח. אז מה, להיות כזה כבד, כל דבר לקדוש ברוך הוא? לא, להיות כליל. בכלילות תקשר את זה לקדוש ברוך הוא, לא בכובד. אחרת זה הבל ורעות רוח, שבירת הרוח. אמנם, יש דברים שאין לנו ברירה. אנחנו פועלים בסתרה אחת. אבל צריכים לדעת שזה סתרה אחת. וכל דבר שאנחנו יכולים לקשור לקדושה, צריך לקשור לקדושה. אפילו דברים פשוטים. צריכה להיות איזושהי ראייה כללית כזו. לכן הוא אומר, אין הקדוש ברוך הוא שורה, אלא על דבר שבטל אצלו יתברך. וקטן בטל בפני גדול. ולא יכול להיות שתהיינה בית רשויות. גם רשות של אותו מעשה, כאילו הוא לומד בנפרד ברשותו של הקדוש ברוך הוא. הכל ברשותו של הקדוש ברוך הוא. ברשות של הכלל הזה שנקרא הקדוש ברוך הוא, של הבורא יתברך. בין בפועל ממש, בין במלאכים עליונים. שלא תגיד, טוב, זה רק למלאכים. לא, גם בפועל ממש. כל דבר שאתה עושה. גם במלאכים העליונים. גם אם יהיית כמלאך השם צבקות, גם במסגרת הבורא יתברך. בין בכוח, ככל איש ישראל למטה, שבכוחו להיות בטל ממש לגבי הקדוש ברוך הוא, במסירת נפשו על קדושת השם. גם הפעולות שהוא עושה. ולכן אמרו רבותינו ז"ל, שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שכינה שרויה, למה? כי כשיושב ועוסק בתורה, ממעשה זה, ממעשה זה ניבט כוח הבורא שמתפשט בנברא, בפעולת לימוד התורה. אז שכינה שרויה שם. וכל זה עשרה, ועם עשרה, השכינה שרויה שם לעולם. אבל מה שאינו בטל אצלו יתברך, אלא הוא דבר נפרד בפני עצמו, דהיינו רשות עצמית, גאווה, אינו מקבל חיות בקדושתו של הקדוש ברוך הוא. אז מי ייתן לו חיות? בלית ברירה, הוא הולך לסתרה אחת שתיתן לו חיות. זה נקרא יניקה. אם הרע לו, הסתרה אחת שיוכל לקבל ענה מדברים חיצוניים שלא קשורים לקדוש ברוך הוא. סתם מוזיקה אני שומע. הלכתי קצת להתבדר. קצת הייתי צריך קצת בידור. קצת לאכול משהו טוב. נסעתי לחוץ לרצון דה קדושה. חוץ לארץ של ישר כן, לרצון שהוא ישר כן. סתם. לנפוש, לקבל קצת חיות, קצת אוויר, אוויר של חוץ לארץ, אוויר עד ארץ ישראל מחכים. לכן אומר, אני לא מקבל חיות בקדושתו של הקדוש ברוך הוא מבחינה פנימיות הקדושה, הוא מהותה בעצמותה, בכבודה ובעצמה.
אלא מבחינת אחוריים. ולכן אחוריים נקרא פחות חשוב. דיינו אחר מהקדוש ברוך הוא. פה נראה כהערת ביניים, הוא משתמש במושג הקדוש ברוך הוא והבורא יתברך, זה כאילו מושג מקביל. כמובן שאם אנחנו נדייק יותר, אז הקדוש ברוך הוא זה זירן בין דאצילות, זה לא הבורא יתברך, אבל כלפי עולמות בריאה יצירה ועשייה ששם נשמתו של האדם, זה נראה, זה נקרא כמו אינסוף. כל מה שלמעלה מהפרסה זה כמו אינסוף בצד הזכר, שלמעלה מפרסה נקרא הקדוש ברוך הוא, והשכינה הקדושה שלמעלה מפרסה שהיא המלכות דאצילות, היא נקראת השכינה הקדושה. אז הוא אומר שאם לא מתבטל הקדוש ברוך הוא, נפרד בפני עצמו, אז הוא מקבל מבחינת אחוריי. שיורדים ממדרגה למדרגה, רבבות מדרגות בהשתלשלות העולמות, עילה ועלול, סיבה ומסובב, וצמצומים רבים, עד שנתמעט כל כך האור והחיות, מיעוט אחר מיעוט, עד שיכול להצטמצם, ולהתלבש בבחינת גלות, תוך אותו דבר הנפחד לאחיותו ולקיימו מעין ליש. הוא אומר פה משהו מאוד חשוב. ראשית, כל דבר חייב לקבל חיותו מהבורא יתברך. אין חיות אלא ממנו יתברך, מהאינסוף. אינסוף הוא שורש לכל האורות. ואין חיות בלי אור. לכן יש לנו פה איזושהי בעיה. איך יכול להיות שיהיה משהו, אפילו שהוא סתרה אחת, אפילו שבן אדם הלך לגנוב, חס ושלום, שפגע בחברו, דיבר לשון הרע על חברו, עבירה מאוד קשה. אומר, גם שם החיות באה מהבורא יתברך. רק מה? שהיא באה בכל כך הרבה לבושים, וכל כך הרבה הסתרות, וכל כך הרבה צמצומים, עד שהאור הוא איזשהו חלק קטן של נהירות דקיק שבא מלמעלה. אם כן, למה הבורא נותן כזה אור? למה שייתן אור לסתרחה? יש לך סיבות מספיק טובות, ונגיד באופן כללי, כי נראה בזה יותר בפירוט בהמשך, זה כדי לאמן את האדם. כדי לתת לו גם את הצד האחר שיוכל דרכו להתאמן, לחזק את הכוח הפנימי שלו. ותשובה נוספת, כי הסתרחה מחזיקה את הרצון הגדול, שלאט לאט אנחנו לוקחים את הרצון ומעבירים אותו לקדושה. שלא יחזור להיות עין ואפס כבתחילה מקודם שנברא. דהיינו שלא ירד מקיומו כלל. ולכן נותן לו חיות אפילו למעשים שהם רחוקים בתכלית מהבורא יתברך. אז מה למדנו פה היום? למדנו שכל המעשים שנעשים תחת השמש הם סתרה אחר. מה זה תחת השמש? נתנו לזה מספר פירושים. אמרנו שתחת השמש זה יכול להיות ממלכות שלא מבינה. אפשר לפשט ולומר שזה מהעולם הזה ולא מהעולם הבא. אין בהם יסוד אלוקים, שייכים לסתרה אחת, שזה גם הגוף. פעולה שבאה מהגוף ולא מהנשמה. בתוך הדעת ולא למעלה מהדעת. מצד המדע ומצד האמונה. וכן הלאה. כל הפעולות האלה
כשהן באות משם, הן סתרה אחת. ואין דבר כזה סתם עשיתי. סתם זה סתרה אחת. אם זה לא קשור לקדושה, זה סתרה אחת. למה? כי כל הרעיון של תומה, או שום דבר בעולם, שום בריאה, שום מעשה, שום דיבור, שום מחשבה, שהם הלבושים, לא יכולים לעמוד בלי שמקבלים את החיות מהקדושה. אז אם אין לך תודעה כזאת שזה קשור לקדושה, אז זה מבוטל, זה נקרא הבל לרעות רוח. זה שובר את הרוח. תביר עוד הרוחה. והקדוש ברוך הוא לא שורה על דבר שהוא לא בטל אצלו. כי קטן לא מתבטל בפני גדול. ולכן כל מעשה שלא מבוטל לתפיסת הבורא, לאינסוף, מבוטל, אמנם. כל הערה באה מהאינסוף. אין הערה שלא באה מהבורא יתברך. גם הדבר הרחוק ביותר, כמו גניבה, גזלה, לשון הרע, שם מעשים של הסתרחה, הם גם החיות שלהם באה מהאינסוף. לשם מה עושה את זה הקדוש ברוך? למה הוא נותן חיות לאינסוף? שתי התשובות בעניין. כדי לאמן את האדם, תשובה ראשונה, תשובה שנייה, מכיוון שהסתרחה מחזיקה את הרצון, כדי שאדם יוכל לעבוד לאט לאט על אותו רצון, שכל פעם לוקח מהסתרחה רצון, עובד עליו. עוד רצון, היא כמו שומרת על הרצון. למה נעשה התהליך הזה שהסתרחה צריכה לשמור על הרצון? זה עוד נדבר. אבל זה המנגנון. יוצא שכל מישהו מאוד מאוד רחוק במעשה, או בתודעה, או בתפיסה, או אפילו תופס שהסתרחה יש לה כאילו רשות בפני עצמה, או המעשה שלו יש לו רשות בפני עצמו, אז הוא לא, הוא מנתק את עצמו מהבורא. ורק הבורא יכול לתת חיות. לכן אין סתם בעולם. או שזה קשור לקדוש ברוך הוא, או שזה תומה. אין סתם. זה עיקר הדבר פה. שאל. רב, איפה אדם יכול, באיזה זמנים אדם יכול לפעול את ההתבטלות הזאת, לחדד אותה? עכשיו. כי אני אשאל כך, כשהוא פועל קיום, מה? כשאדם עוסק בדברים שהם קיום, אז קדוש ברוך הוא כביכול ברקע, הוא צריך לפעול קיום. כשאדם פועל שכלול, אז הרגשה הפרטית מסתלקת. אם באמת אדם הולך למשהו שהוא מעליו, אז איפה זה מתחבר? אני לא מבין מה אתה אומר. תן לי דוגמה. דוגמה. אדם מברך על תפוח, הוא עכשיו רעב. הוא פועל קיום, הוא רוצה לאכול. למה קיום? למה? כי הוא רעב? כי הוא רעב. הוא מברך. נגיד, הוא רעב, ברך ואכל. נו, הלאה. אז קדוש ברוך היה ברקע. למה ברקע? הוא ברך. שם אותו בפרונט. לא אכל לפני שקודם כל ברך. בקדמת הדבר, קודם הקדוש ברוך הוא. אם היה קדמת הדבר האכילה, היה אוכל, היה בולע. הליתן אינה מן האדום האדום הזה. הוא מרגע, ברכה. קדוש ברוך הוא, אוכל לחם, קודם נוטל ידיים. עושה פעולה של קדושה קודם. קודם קשור לקדוש ברוך, אחרת אני לא אעשה את זה. לא אכלתי תפוח לפני שברכתי. וגם אחרי שברכתי אני אברך, זה גם בא מהבורא. שמתי אותו בתור מסגרת הבורא. אין בהתחלה ואין בסוף. אני בן אדם יהודי, דתי. אתה לא מברך. אם אנחנו מאבדים את התודעה, למשל ברכתי, והמשכתי לאכול ואיבדתי את התודעה, אז לפחות המשכה לי התודעה של הברכה. וחז"ל נתנו לנו סדר. נתנו לנו סדר, מתי יש הפסק בברכה, מתי אין הפסק בברכה. יצאת מהבית, אכלת תפוח, יצאת מהבית, חזרת לאכול תפוח, תברך שוב. למה? אני אין לך הפסק. התפללת, אני אין לך הפסק. היית באמצע ברכת המזון, זה לא עושה הפסק שהתפללת. כללים. חז"ל ידעו את הנפש של האדם. אמרו לנו כללים. מה עושה הפסק, מה לא עושה הפסק. אותו דבר. בין שבת ליום חול. יש לך שבת, מחזיקה לך 7 ימים, לא יותר. עוד פעם צריך שבת. אפילו אם אתה במדבר ככה, אתה צריך לנעוד. וגם אם השבת היא לא שבת של בראשית, שהיא באה פעם באחד ב-28 שנה.